שלום לכם מכלכליסט TV. מה אתם הייתם עושים לו בוקר אחד הייתם מגלים שהטבת המס שאליה הורגלתם במשך שנים עומדת להתבטל? זה בדיוק מה שקרה לתושבי כפר ורדים, שלאחרונה קיבלו הודעה מהממשלה על ביטול הטבת מס בתחילת שנת 2015. הגענו לכאן לפגוש אותם בבתיהם ולהבין האם הם מתכננים להישאר בהם או לעזוב בעקבות ההחלטה. מגיעה לנו הטבת מס גם כי אני הגעתי לפה בתוקף החלטת הממשלה בשנת 94 להגיע לפריפריה. לחזק את הפריפריה, יכולתי לבחור לגור במעלות, בעין יעקב, במעונה, בכל היישובים מסביב. המודל של כפר ורדים, הצחן בעיניי, והחינוך, וכל הערכים פה, במיוחד למשפחה צעירה, זוג צעיר עם ילד, החלטנו למקם את עצמנו כאן, ולא בשום מקום אחר. ואנחנו, בתוך התקציב השנתי שלנו, הכנסנו גם את הטבת מס, דרך אגב, שהייתה יותר גבוהה בעבר, ועכשיו היא קטנה לנו במשך שנים כל פעם באחוז. אנחנו באנו לכאן, אנחנו ציונים, ומותר לנו גם להיות טובים. שלא לומר מצוינים. יש לנו הרבה הוצאות על דלק, יש לנו הרבה הוצאות על חינוך, על העשרה, על תרבות, והטבת מס זה לא מילת גנאי. אני מהנדס מכונות במקצועי, אני צפוי להרוויח ברוטו כ-11-12 אלף בחודש, כאשר אשתי גם עושה בערך את אותו הסכום, כך שבחודש אנחנו צפויים בערך לעשות נטו, אני קורא לזה, שוב, עם הטבת המס, כ-18 פלוס מינוס. ברגע שהטבת המס הזאת הולכת ליפול, אנחנו צפויים להרוויח כזוג פלוס מינוס 15 אלף שקל. שזה אומר שמה שתכננו עליו בעצם למשכנתא של הבית, שזה הטבת המס, הולך ליפול לנו, ואנחנו בעצם עכשיו הולכים גם לקבל פחות במשכורת וגם לשלם יותר. זה אומר שאחרי המשכנתא אנחנו נשאר עם 12 ביד. אם באמת המדינה תבוא ותתחשב בנו, ותראה לנכון שזה ממש לא הגיוני שכל היישובים הסובבים את כפר ורדים, וזה ממש כולם, אם אתה עברי פה על המפה, יישוב, יישוב מסביב לכפר ורדים מקבל את ההטבה. ואם אנחנו נראה שהמדינה באמת מחליטה לבטל את ההטבה, אנחנו נאלץ למכור את המגרש ולעבור לשכונה מטר מכפר ורדים, שאני מדבר על הליכה ברגל של 5 דקות, שכן נהנית מההטבה. המשמעות של ההחלטה על ביטול הטבות המס גרמה לנו לחשוב פעמיים אם אנחנו מוכנים להמשיך לוותר ולחיות בפריפריה. הממשלה בעצם באה ואומרת לי תודה, אבל לא תודה. הבאתם אותנו לכאן, אמרתם לנו בואו תחזקו את הגליל, אנחנו מחזקים אותו, אנחנו חיים פה, אנחנו נהנים. אבל מבחינתנו לא בכל מחיר.